אומר, ריבונות כן, מדינה פלסטינית לא. אנחנו אחראים עכשיו לעשות ריבונות לרשת את הארץ. שכאן עברו אבותינו. אנחנו כאן במדינה הזאת ולא באוגנדה, כי הם הלכו כאן ולא באוגנדה. בזכות אנשים כאלה שממש מקדישים את חייהם לארץ ישראל, אנחנו יכולים היום בכל רם לדבר על ריבונות, על כל חלקי ארץ ישראל. אנשים מדברים, כן קו ירוק, לא קו ירוק, אין קו ירוק, הכל זה שלנו. כל כך שמחה וגאה להיות כאן ולברך את כל מי שבא בשם הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון. אנחנו באמת לפני בחירות של הכרעה גורלית לעם היהודי. אנחנו רוצים ריבונות, כי הליכוד לא ייתן יד לעולם למדינה פלסטינית, וכן יחיל ריבונות. כולם יוצאים להצביע בשביל ריבונות. ארץ ישראל.